שוב אנחנו נפגשים כרגיל אחת לשבוע, ואנחנו נתבונן בעזרת השם היום בעצה השבועית, בשדרוג שנרומם את עצמנו במהלך השבוע הקרוב, בעניין מאוד יסודי וחשוב לחיים, איזה הוא עשיר השמח בחלקו. להיות שמחים במה שיש לנו, מצוי מאוד שאנשים לא מרוצים מהמראה של עצמם, ממה שיש להם, והאמת היא שאדם שחי מתוך תובנה, שמה שהקדוש ברוך הוא נתן לי, זה מתאים בדיוק לתפקיד שקיבלתי בחיים. כלומר, זו טעות לפזול החוצה ולומר למה הוא נראה יותר טוב. למה לאדם הזה יש יותר כסף ממני? וכן טענות מהסוג הזה. אלא לומר לעצמנו, אני קיבלתי את הכלים שמתאימים ביותר לתפקיד הרוחני שלי בעולם. אז בוא נשתמש בכלים האלה, וננתב אותם למקומות הכי טובים, בצורה הכי נפלאה שרק אפשר. ובכלל, לעתים אנחנו נעצבים מפרטים שנראים לנו הרי גורל. למה? כי ביחס למה שהיינו רגילים, או ביחס לציפיות שלנו, רואים שאין. הרב נוח ויינברג אמר פעם, מעשה באדם שהלך עצוב. למה? כי נקרא לו השרוך של הנעל, ותוך כדי הליכה הוא מרגיש שהנעל בכל פעם נשלפת לו, ואין לו איך לקשור חזרה, והתחושה לא נוחה. אז הוא הולך עצוב ומתוסכל וכעוס, עד שהוא ראה לפתע אדם מולו שאין לו בכלל רגל. עכשיו הוא נהיה שמח. מה קרה? הוא פתאום קלט, על איזה שטויות אני עצוב. על שאין לסרוך, לפחות תגיד תודה שיש לך רגל, יש אנשים שאין להם. טבע האדם למקד את המבט, זו עצת היצר, אבל כך טבע האדם למקד את המבט במעט שאין, ולשכוח את כל שפע הטוב שיש. מה קורה במצב שאנחנו בכל זאת עצובים? ונניח המתנתי כמה שבועות לנסיעה מסוימת כדי לרכוש מוצר חשמלי שמאוד חשוב לי, ולאחר כמה שבועות כשהגעתי לאותה חנות, התברר שדווקא באותו יום היא סגורה. דוחה כמה שבועות, נוסע 40 דקות. חוזרים בדרך כלל כעוסים, עצבנים ועצובים. אבל אדם כזה שיקח לעצמו דף ועט וירשום למעלה, מה אני צריך שיהיה לי בחיים? ואז הוא רושם, עיניים לראות, ידיים עם אצבעות תקינות שפועלות, רגליים ללכת, אוכל לאכול, מיטה לישון, שהחנות תהיה פתוחה. גם את זה לרשום, שהחנות תהיה פתוחה, כי את כל זה הוא רוצה. ולאחר מכן לסמן V ליד מה שיש ו-X ליד מה שאין. עכשיו תסתכל שוב בחזרה ותראה האם יש לך סיבה להיות עצוב. הכל יש. יש כמה דברים שאין אותם. אבל הדברים האלה הם קטנים ביחס לתמונה הגדולה. המן, כשאסף את זרש אשתו וכל אוהביו, כתוב במגילת אסתר שהוא סיפר להם את כבודו ואושרו וכל מה שיש לו, כל מה שגידלו המלך, המלכה לא הזמינה למשתה קיים אותי, דבר שהיה נדיר מאוד, שהמלכה והמלך יושבים לאכול תמיד לבד, ולפתע היא מביאה את המשנה למלך, זה הפסגה. מה הוא ממשיך? וכל זה איננו שווה לי. הוא אומר, הכל לא שווה לי, למה? כי ראיתי את מרדכי לא משתחווה. הכל יש לך, על זה להיות עצוב, הוא אומר, הכל לא שווה. זה המן. אדם שבאמת רוצה לבנות את אישיותו כראוי, יהיה שמח בחלקו. לדעת, יש לי ייעוד בחיים, אלוקים נתן לי את הכלים שהם הכי טובים עבורי, באופי, במראה, בתכונות, בכסף, ברכוש. קיבלתי את מה שהכי טוב בשבילי. בוא נשתמש בזה בצורה הכי טובה, ונהיה מאושרים. ניקח לעצמנו באמת את הרעיון הזה לשבוע הקרוב, להשתדל מדי יום להסתכל בטוב שיש לנו, להתמקד בטוב, ונגלה לפתע עוד טוב ועוד טוב, דברים שלא חשבנו עליהם לפני. שפע של טוב. נאחל לכולם רק טוב ובהצלחה רבה בעזרת השם.